כותרת הכי מפורסמת היום במדינה. לא טיפת, מה הבא? עידן! עיד! תעזור לנו עם הפריים! חוץ לגדר? לא, רבת החוץ. תבואו את זה, תבואו. לא טוב למרואיין, טוב אולי... יאללה גבר. שמעת אותי? לאחורה בבקשה. תודה רבה. יאללה גבר, שמעת לאחורה בבקשה. גבר! יאללה, רואה, דבר. גם אתה גבר? גבר. היי, just give me a second. יש לי קודם, תשתקל עליו. זה מחפש האופן, אני חושב.